כן, טוב, בהתחלה באתי פה בדרך, ניסיתי לצוד פוקימון, משהו שמן ומכוער הייתי, וסתם היה קלינג. טוב, זה לא יהיה פה רוסט, כי היו כבר יותר מדי כאלה, אני רק אצחק על אביתר חלימי, הוא פה? ירמניה לא הזמין אותי למולדת שלו. הכל מופיע אצלי על הוול, אז כן, טוב, זה יהיה טוב. ילדה שלי שאלה אותי היום אם אני אספר פשוט פעם בדיחות על אתיופים הומואים, אז אמרתי שהפעם אני אספר על סודנים אנסים, אז היא אמרה שזה סוג של שדרוג, אז אמרתי לה שאני לא חושב שזה סוג של שדרוג, זה יותר קטע רוחבי כזה, זה לא... אתיופי זה לא שדרוג של סודני, סודני זה לא שדרוג של אתיופי. טוב, תצחקו קצת. כן, הערב המיותר המאה, די מדהים. מאה ערבים מיותרים, כמו שאני נוהג לקרוא להם חברי ועדת ביטון. טוב, אני לא יודע אם באמת מי היה פשוט מטפלים בחמיות, תמיד. וואו, גרוע. טוב, אני פשוט מבזבז את כל הבדיחות הטובות שלי על סטטוסים ולא ממש הכנתי משהו. אני כבר לא ממש עושה סטנדאפ הרבה זמן, וכשקראו לי להופיע פה אחרי שלא הופיעתי הרבה זמן, אז הרגשתי כזה קצת כמו אליוט גולד באושן 11. כאילו, מוציאים אותי מהפרישה כזה בשביל לבוא לעשות one last job, אתה יודע? אני צריך להישאר בפרישה. טוב, אז אני אדבר על נושא שחשוב לי מאוד, שזה הטרדות מיניות. לפני כמה ימים נסעתי באוטובוס בקו 63 שאני נוסע פה תמיד, צילמתי אנשים כמו תמיד כזה, ואז באחת התחנות עולה כזה בחורה צעירה מאוד יפה, נשבתי בספסל האחורי ואז עולה בחורה צעירה כזאת יפה, חולצת פסים כזה ותיק פד לבן כזה כמו שאני אוהב. ואז היא התיישבה לידי. איצגר דקה. בסדר, בסדר. היא התיישבה לידי, ואז כזה לאט לאט כזה הזזתי את הרגל שלי, שפיגה ברגל שלה, והיא כזה הרגישה, אז היא הזיזה, אז המשכתי לקרב את הרגל, והיא שוב פעם הזיזה, פשוט, אחר כך פשוט שמתי את היד שלי על הירך שלה. אוי ואבוי. ואז כזה הרגשתי שהיא מתחילה כזה לראות, היא הריחה טוב כזה וזה, אז עצמתי את הפנים שלה להתחה ואמרתי לה, אני יכול להריח את הכוס שלך. ואז פשוט קמה והתחילה לצעוק וקרא לי סטה בכל האוטובוס, עשתה לי שיימינג לא מוצדק, כי באמת באמת יכולתי ללכת בביס שלה. טוב, ואז ירדתי מהאוטובוס וסודני אנס אותי בתחת, תודה.